האם משרד הבריאות באמת פועל לקיצור התורים? בדיקת ההסתדרות הרפואית מראה כי בשטח התורים רק מתארכים. 3 שנים לתור לניתוח הוצאת שקדים לילדים, שנה לניתוח ברך בסורוקה, שנה לניתוח קטרקט, תיקון בקע יכול להגיע לשנה אם בית החולים נמצא בפריפריה, והרשימה עוד ארוכה. שלום לכתב הבכיר והפרשן לענייני בריאות של ישראל היום, רן רזניק. היי, שלום ליטל. אז בוא תסביר לנו במה בדיוק מדובר, עד כמה חמורה הבעיה. אוקיי, היא חמורה מאוד, היא מתמשכת מאוד, ובעצם אם נראה, היא גם מחריפה. זאת בדיקה של ההסתדרות הרפואית, היא פורסמה היום בישראל היום, והיא מראה שחלק מהנתונים שהראית, שבניתוחים חיוניים, שכיחים מאוד, אלפי, אולי עשרות אלפי, אבל בטח אלפי ישראלים צריכים את הניתוחים האלה, יש בתי חולים שממתינים בהם שנה ויותר ועד 3 שנים, ואגב אפילו יותר משלוש שנים. כן, אנחנו באמת רואים כרגע על המסך דוגמאות, תיקון בקע, שבועיים עד שנה, מפרק הברך, 5 חודשים עד שנה. אבל את אמרת משהו שהוא כאילו ברירת המחדל שלנו, אבל אני רוצה לדייק בו, והוא יעשה את הסיפור עוד יותר אולי אפילו חזק. זה לא, אין כאן הבדל בין פריפריה למרכז. אי אפשר להגיד שבפריפריה התורים ארוכים יותר, ובמרכז, נגיד באיכילוב, תל השומר או בניסיון, התורים קצרים יותר. לא נכון. התורים ארוכים לפעמים כאן, וקצרים לפעמים בפריפריה דווקא, ואולי הדבר הכי מעניין הוא, שבכלל הנתונים האלה לא קיימים במשרד הבריאות. משרד הבריאות לא אוסף את הנתונים בזמן אמת, וכל אדם שצריך לעבור ניתוח או נאלץ לעבור ניתוח, לא יכול לדעת את זמני ההמתנה משום מקום מידע. והנה עוד מחדל. לא אוסף את הנתונים ולא פותר את הבעיה בעצם בכך שהוא לא אוסף את הנתונים. אחד, לא אוסף את הנתונים, אבל באיסוף הנתונים זה לא רק בשביל המידע, אלא הוא אחד הכלים לפתרון, כי ברגע שזה היה מתפרסם אונליין, היה יוצר לחץ על בתי החולים לקצר את התורים, והוא גם נכשל משרד הבריאות הרבה מאוד שנים בלטפל בבעיית קיצור התורים, ויש הרבה מה לעשות כדי לצמצם תורים. איפה באמת תמון שורש הבעיה? איך אפשר לפתור את התורים המתמשכים האלו? כן, תקציב, אבל שיופנה לקיצור תורים, או אם אני אקצר, שיופנה למשמרות העבודה הנוספות בבתי החולים אחרי הצהריים. גם מבקר המדינה כבר התריע. זה מניחה שגם בעיית כוח אדם. כן, אבל זה יותר תקציב לכוח האדם שממילא רוצה לעבוד אחרי הצהריים. הרי אני מדבר על אחיות ורופאים. איכילוב, בית החולים איכילוב בתל אביב, עשה את זה, השקיע 20 מיליון שקלים מהתקציבים שלו, מההכנסות שלו, וקיצר את רוב התורים לרוב הניתוחים בחודשים רבים. זאת יוזמה עצמאית של איכילוב, אבל היא צריכה להיות לכל המדינה. אז יש מה לעשות. כן, אנחנו ממשיכים אל העניין הבא. 6,000 בני אדם נדבקים מדי שנה בזיהומים במהלך אשפוז בבית החולים. רובם נגרמים על ידי חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה. מאות מהם מתים מדי שנה. איך זה קורה? וואו. נגיד רק שזו תופעה לא רק ישראלית, אלא עולמית, אבל בישראל, בחלק מהמחלקות ובחלק מתחומי הרפואה, היא חמורה הרבה יותר. לא מזמן דיברנו על זה שהזיהומים, למשל, אצל פגים בישראל, הם הרבה יותר גבוהים ממדינות המערב. איך זה קורה? אחת הדרכים המרכזיות, לא היחידה, לזיהומים, להעברת זיהומים בין חולים, היא שהצוות הרפואי, לא בכוונה, אבל הצוות הרפואי מעביר את זה במו ידיו. קשה לפעמים לתפוס את זה, וקשה לצוות הרפואי להבין את זה פסיכולוגית. כי הוא לא שומר על היגיינה מספקת? כן, כי הוא לא. אז כן בכוונה, זאת אומרת. לא, זה לא בכוונה, אבל זה בידיו. בידיו. זאת אומרת, זה ממש בידיו, וצריך להזכיר את זה. וכל פעם שמזכירים את זה לצוותים הרפואיים, אז לפעמים הם נעלבים, לפעמים לא. אבל כולם מודעים לזה. ובכל הבדיקות שעושים במשרד הבריאות או בבתי החולים, רואים שחלק גדול מהצוות הרפואי לא מקפיד על זה, למרות שזה מציל חיים. זה, אני רוצה להגיד את זה בצורה יותר פשוטה. זאת אומרת, זה ממש בידיים שלהם, הרבה פעמים הצוות הרפואי מעביר זיהום מחולה לחולה, זיהום שיכול להיות קטלני, ולהסתיים במוות. יש ניתוחים לא פחות מזה. יש ניתוחים שהזיהומים האלה שכיחים בהם יותר, הזיהומים שנדבקים בהם בבתי החולים? כן, בניתוחי לב, ניתוח לב למשל נחשב כמוקד בעייתי לזיהומים, גם ניתוחים במחלקות הכירורגיות הכלליות, כמו ניתוחי בקע, אבל, אפרופו פרסום אחר שהיה לפני שבוע בישראל היום, זה בכלל לא רק בהקשר ניתוחים. הייתה התפרצות עכשיו מאוד קשה של זיהומים, תתפלי, בבית החולים הברבנל, בית החולים הפסיכיאטרי, ויש שם חולה שנמצא במצב קשה מאוד, מורדם ומונשם, בעקבות זיהום בלי קשר לניתוחים. כך שהתופעה הזאת היא רחבה, והיא בידי הצוות
הצוות הרפואי, כן. שלא עושה מספיק, ומשרד הבריאות לא עושה מספיק, אם תרצי שנחזור אליו גם בהקשר הזה. כן, צריך באמת לפקוח עיניים. רן רזניק, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה.